חברה סיפרה לי שבלילה צריך להכין את האורז, והאורז היה מאוד חשוב לה לשבת הזאת, והיא כל היום גם עקבה אחריו בעיניה לראות האם הוא מתחיל כבר להכין או לא מתחיל, והוא לא התחיל, ובסוף לא היה לה אורז, והגיע הרגע האחרון וזהו, אין אורז לשבת. אז זה לא נקרא לשחרר, אוקיי? מבקש מבעלי, מאמי תכין אורז, ואחרי זה להיות עם GPS על הנושא הזה, זה לא לשחרר. מה אני באה להגיד? כשאת רוצה לשחרר ממך משהו, את באמת משחררת את זה. עכשיו, יכול להיות שעוד לא הגיע הזמן, אם את רוצה שיהיה אורז בשבת הזאת, וזה חשוב לך וזה חלק מהתלונה שלך, אל תשחררי את זה, כי את רק עושה פה, את מנסה להוריד ממך, ואת רק צריכה לתפוס שני דברים, גם את האורז וגם את בעלך. ומה עשית בזה? חוץ מלהתיש את עצמך ואותו, אוקיי? כשיש משהו שאת רוצה שיקרה, או שאת רוצה שיקרה בדרך מסוימת, אל תנסי לשחרר אותו. השחרור מגיע מהמקום של יקרה לא יקרה, טוב. יספיק את ההסעה היום בבוקר לבית ספר, לא יספיק, גם טוב. אני מנתק את עצמי מהתוצאה, אני לא תלויה בדבר הזה, וזה יקרה בדרך שלו, זה יקרה בקצב שלו, זה יעבור תהליך, יכול להיות שזה לא יקרה, יכול להיות שזה כן יקרה, יכול להיות שזה יקרה מושלם, מה שכן, אני לא תלויה בזה, האושר שלי לא תלוי בזה, אני לא על זה, אני לא מסתכלת כל הזמן ככה, כאילו אני כבר לא שם, וזה היה כמה שניות על שחרור.